אז ברוכים הבאים לפודקאסט של שוונג, עוד יום של המהדורה האולימפית שלנו עם המוקד באתלטיקה, ויש הרגשה כאילו שכל ערב מחדש אנחנו אומרים, וואו, כזה עוד לא ראינו, איזה יום היה היום, איזה טירוף, וכן, זה נכון גם להיום, אין לי דרך אחרת לנסח את זה, אנחנו ניתן הרבה סופרלטיבים בפרק הזה, כולם מוצדקים. רגע לפני שמתחילים, נזכיר לכם שאם אתם עדיין לא עוקבים אחרינו, זה הזמן לעשות זאת, שימו פעמון, ספוטיפיי, יוטיוב, כדי לדעת מתי יוצאים פרקים חדשים. ספרו לחברים, שלחו להם קישור, תגידו להם שזה קיים, ותצרפו אותם גם לקהילה הנהדרת הזאת. וכמובן, כנסו לשוונג COIL, לסיקור צמוד ומורחב של המשחקים האולימפיים, ובכלל. ועכשיו, פאנל מורחב ומצוין יש לנו כאן. כבר התרגלנו ונהנים מאריאל אטיאס שאיתנו, שלום. אהלן, אהלן, תמיד כיף לחשוב. והרכש החדש שלנו, חי כהן, מה שלומך? אני בסדר, טוב, תודה. תודה על ההזמנה. כן, המנהל המקצועי גם של מכבי תל אביב באתלטיקה, יש לנו פה מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, אני מבקש בלי אבוקות במהלך הזום. לא, חלילה, יש קשר חם בין המועדונים. מעולה. וכמובן, אנחנו צרפנו אותך כי אתה איש משוכות בהווייתך ובנשמתך. ואתה אומר, יש על מה לדבר היום. כן, יש איזה משוכה או שתיים שאנחנו נעבור במהלך הפרק. ישר נצלול, אי אפשר שלא להתחיל ממנה. המלכה, אפילו עם כתר בסיום, כי היא המלכה. סידני מקלפלין, אני חושב ש... אני אתחיל מהתחושות שלי. אני לא ציפיתי שזה יהיה כזה חד משמעי. אני חשבתי שיהיה קרב. חשבתי שפמקה בול תיתן לה פייט. אני חשבתי גם שהיא תנצח, אבל ככה, ועם סי עולם כל כך דומיננטי, ופתאום אתה אומר, מה זה? מה, היא יכולה לרדת 50 שניות עם מסוכות? כאילו, זה אפשרי? זה הגיוני בכלל? זו התגובה הראשונית שלי, ככה, ישר מהמותן. חי, תגובה ראשונה שלך. קודם כל, כל מה שאתה אומר הוא כמובן נכון, אבל בוא נפרוט את זה ככה הלכה למעשה, אתה יודע, כשאנחנו מגיעים למעמדים כאלה, כמו משחקים אולימפיים, אליפות עולם, אליפות אירופה, כל קהילת האתלטיקה ככה מתחברת לשאר לוואטסאפ, ומתחילים לדבר בינם לבין עצמם מה הולך לקרות בריצה וכו'. אני אשתף אתכם שבפורום המצומצם שלנו, אני העליתי להם את האפשרות שהיום נראה ריצה מתחת ל-50 שניות. אני באמת האמנתי שזה יכול להיות. אני גם יאמר שגם לאחר הריצה, בהתחשב לאיך שהיא רצה, היא באמת יכולה לרדת מתחת ל-50 שניות. אולי טוב שהיא לא ירדה, כי טוב שיהיה לנו אחרי מה לרדות. שיהיה טעם לעוד לגמרי. עכשיו בוא נצלול לפרטים הטכניים. אז קודם כל, בהשוואה של המאץ, סידני מקלפלין פמקה בול, אז אני חושב שבצורה קלאסית, אנחנו יכולים לקרוא למה שקרה לפמקה בול, choking under pressure. אלא אם כן שאנחנו נגלה איזה פין כזה של COVID-19 או משהו בסגנון. אל תדאג, נגיע גם לחולי קורונה בהמשך הפרק הזה. זה ממש היה נראה כאילו היא רצה עם איזה משקל נוסף עליה, אני חושב שה... אבל רגע, אבל חי, בעצם בואו, אם נפרוט את זה והסתכלנו, אני חושב שעד חצי המרחק בערך פלוס מינוס, הם היו ביחד, עברו את המשוכות ממש ביחד, ואז פתאום כאילו איזה צעד אחד לא נכון אחרי המשוכה, לא? כן ולא, כן ולא. כמאמן של ריצת משוכות ארוכה, כבר במשוכה, ראיתי את התדר של סידני מקלפלין למשוכה הראשונה, איך היא נכנסת למשוכה הראשונה, ופשוט אתה רואה שהיא ממש הולכת לקצב אחר יותר. המעברים שלה, אגב, עדיין ברגל שמאל, לא מושלמים, לא נקיים על המשוכות. היא הלכה שם עם 7 צעדים על המשוכה השביעית, אם אני לא טועה. עם 14 צעדים, סליחה. מה שזה אומר שהיא כל פעם מחליפה רגל תוקפת. אבל הקצב היה הקצב אחר. אתה ראית שהיא הולכת קדימה ולא מחכה. היא הייתה מאוד מכונסת בינה לעצמה. ועכשיו בוא אני אסביר לכם קצת מה זה סידני מקלפלין. ההבדל המאוד גדול בין סידני מקלפלין לפמקה בול זה שסידני לא מרבה להראות עצמה. והיא פשוט לא מראה את עצמה. אבל מי שמכיר את סידני מקלפלין ויודע שבגיל 19, בגיל 18, בגיל 20, היא רצה תוצאות של 22-20 ב-200 מטר ו-11-10 ב-100 מטר. זאת אומרת, היכולות שלה, היכולות האתלטיות שלה, הן far away מעל פמקה בול, שפמקה היא מדהימה, היא באמת מדהימה, היא נהדרת של אתלטית, היא ירדה מתחת ל-51 שניות, אבל סידני מקלפלין זה כאילו לקחת את המוצר הכי טוב שיכול להיות בספרינט עם קורלציה למשוכות, ולהעמיד אותה בריצת 400 משוכות.
לגמרי. והיא תחת הנהגתו של בובי קרסי, המאמן הגדול הידוע. ויש לה צוות מצוין שם, והיא נשואה טרייה, ויש לה חברה ישראלית יהודייה מאוד קרובה אליה, מאיה אביעזר. אגב, היא ממש פרו-ישראלית סינמי קלאסי. ויותר מזה, אנחנו כמעט ראינו אותה פה ב... מה זה היה? בירושלים שהיה? נכון, ממש אני כבר ציפיתי, אני הייתי קרוז שם, אני כל כך ציפיתי להגיד את השם שלה. היה סיכוי ממש להביא אותה, זה לא צלח. אגב, בפעם הקודלת שמאיה הביאה את החברות, היא הביאה את אליסון פליקס ואת יתר הקבוצה. גם שם הייתי. אז באמת זה קורה, אבל תקשיב, היא הייתה מדהימה, היא נשארה מדהימה, ואיך חי בנג'מן אמר, אחרי המפנים האמריקאים, סיני זה סיני. תפסיקו לנסות להיכנס לראש שלה, למה היא מתחרה, למה היא לא מתחרה, זה השיקולים שלה. אבל כל פעם שהיא תבחר לעלות על המסלול, זה יהיה השגה נהדרת. כן, זה כמו, מזכיר לי קצת את מונדו דופלנטיס, אתה יודע, שכל פעם שהיא על המסלול, ואנחנו יודעים שהיא באה להתחרות, אנחנו יודעים שהשיא עולם הוא בסכנה. נכון. סידני מקלפלין, מהצד שלי, מבחינתי לפחות, בואו נדבר שנייה על פמקה בול, סליחה, לפני סידני, דיברנו על החלק הראשוני, על החלק הראשון, על המשוכות הראשונות, שהן, כמו שגיא אמר, עברו קצת ביחד, קצת פחות, כן, סידני הייתה נראה שיש לה עוד הרבה ברזרבה שם לתת בסוף, ואתה אומר, פמקה, אתה יודע, היא סוגרת נהדרת, אבל לדעתי ראו שם איזה משהו ברגע שסידני לדעתי ירדה מהמשוכה השמינית וברה להן, לדעתי פמקה נשברה מנטלית, זה כבר היה שבירה, לדעתי זה היה שבירה מנטלית שם, שהיא כזה, לא רוצה להגיד זרקה את הריצה או ויתרה על הריצה, אבל ראינו שעוד אמריקאית עוברת אותה ופמקה משחזרת, במרכאות, רק מדליית ארד אולימפית, אז זה בקטע הזה, וסידני אתלטית מאוד צעירה, ועדיין מאוד נהדרת, סידני ופם כפחות יותר באותו גיל, אבל סידני מהר מאוד, התחילה באוניברסיטת קנטקי, אגב, אצל המאמן שהיום, הוא של, שהוא מאמן בטקסס, ומאמן את דינה אשר סמית, ומאמן, את האלופה האולימפית הנוכחית במאה מטר, והוא התחיל איתה בקנטקי ועבר לטקסס, והיא ככל הנראה בגלל המעבר הזה חתמה חוזה מקצועני. ריצה מדהימה, אין מה להגיד, ואנחנו מבינים ש50 שניות בקרוב הולך להיפרץ. טוב, אנחנו בוא נגיד ש... כבר יהיה להרים להנחתה, שנייה, גיא, אם הוא הרים להנחתה, עם ה... עיקוף של הרצה האמריקאית השנייה, אז קודם כל יש נתון מאוד מעניין על הריצה. השלושת האתלטיות היחידות שעשו סי אישי היום בריצה, שאחת מהן סי עולמי, זה שלושת האמריקאיות. והתוצאה של אנה קוקורל השנייה, זאת אומרת זאת שסיימה במקום השני, היא ירדה מגבול 52 שניות. 51-87. אני מחזיר אתכם 3 שנים אחורה. עד לא מזמן זה סי עולם. זו תוצאה שמפילה לסתות. אנחנו מתחילים להתרגל למספרים האלה, כאילו זה כלום, אבל שבעה אתלטיות ירדו מ-54 בגמר הזה, זה פשוט, התוצאות האלה מתחילות לאבד כיוון. אני לא יודע אם האזנת לפרקים הקודמים שלנו, אבל אני בכל יום אני מדבר פה על השיפורים הטכנולוגיים, על הנעליים ועל המסלול, שבעצם יוצרים את העומקים, לדעתי לפחות, יוצרים עומק. עומקים נהדרים בספרינט הקצת יותר ארוך. ואני חושב שבדיוק המקצוע שהכי נהנה מזה והמקצוע שהשתנה לגמרי מקצה לקצה זה 400 מטר נפוחות שבעצם הנעל הזו 400 מטר נפוחות לגמרי מאפשרת להדביק מקצב צעדים מסוים, היא קודם כל דוחה עייפות וזה ריצה שהיא סופר עייפה לגמרי. אבל עם נעליים, בלי נעליים, הטכנולוגיה תמיד הולכת קדימה, לראות את זה בעיניים זה פשוט באמת... אנחנו עדיין לא מאמינים באיזה דור אנחנו חיים. אני עכשיו מה שמעניין אותי, אריאל, זה מה עומרי שיף עכשיו יושב בבית ואומר לעצמו, הרי אני תמיד יודע שלעומרי יש כזה, זה תחרות פנימית עם עצמו, שאני לא נותן לסידני לנצח אותי. אז אני ממש שמח שהיא רצה 50-30, כי זה יגרום לעומרי לרוץ קצת יותר מהם. אני אגיד לך מה, זה נורא מצחיק, כי זה בדיוק מה שהיה לי כשהייתי שחיין עם רות המילותית. שחיינית החזה, אני לא הייתי שחיין 50, הייתי שחיין 200, אבל תמיד ב-50 היא כל פעם שיפרה את השיא עולם וקצת עקפה אותי וקצת זה, בסוף אגב היא יותר מהירה. אבל אני חייב לשאול אתכם לגבי סידני עוד דבר, באמת
אנחנו כל כך נהנים לראות אותה, ואני חושב שבואו, כולם כל כך נהנים לראות אותה, העולם נהנה לראות אותה, למה אנחנו לא רואים אותה יותר? למה אנחנו לא רואים אותה באמת הולכת על קצת יותר ב-400 פלט גם, אולי אפילו קצת לזלוג, לא צריך בתחרות בליפויות עולם, קצת ליגת יהלום, תעשי קצת 200, תני לנו ליהנות ממך עוד, לראות את שק היכולות העצום והאדיר שלך. אני הייתי נורא רוצה לראות אותה פשוט כל פעם, כל פעם שיש תחרות אני רוצה לראות אותה, וזה לא קורה. לדעתי זה קשור יותר למאמן שלה מאשר אליה. בוב קרסי אגדי, כולנו יודעים שהוא בעלה לשעבר של ג'קי ג'וינר קרסי, זה רק מראה לכם כמה שנים הוא מאמן. בשיטת האמון שלו מבחינתו זה שיש פיק אחד בשנה ואנחנו מתכוננים אליו, ואין כמעט שום דבר בדרך. אז כמו שדיברנו בפרקים הקודמים על על השיטת דירוג החדשה ועל זה שצריכים להתחרות יותר, לדעתי הוא עדיין שם מאחורה, וכשיש לך אתלטיות כל כך טובות כמו אטינג מו וסידני מקלפלין, אתה איכשהו עוד יכול להרשות את זה לעצמך. הוא לא שם מאחורה, זאת אומרת, הוא פשוט יודע שזה לא רלוונטי כלפי סידני או הבחירות האחרות, כי למשל ג'נה פרנדיני, הרצה 200 מטר, שמתאמנת איתה מהקבוצה, לה אין את הלגיטימציה להתחרות פעמיים בעונה, אז היא רודפת אחרי התחרויות, אבל אני חושב שיש פה, קודם כל, אריאל צודק, זה הגישה של בוב קרסי, ואנחנו מכירים את זה מימים עברו עם שאר האתלטים שלו. ואגב, כשסידני התאמנת את ג'ואנה הייט, היא הייתה מתחרה המון, הייתה רצה את כל הסבבים, והייתה מגיעה לסירקטין, למונקו וכאלה, והיינו רואים אותה מתחרה, אבל אני חושב שיש פה עוד אלמנטים, אני חושב שבסוף הרי איך אנחנו מסתכלים על הספורטאים האלה, זה תמיד מזכיר לי את יוון העתיקה, שכאילו הם חבורת ספורטאים שצריכים לשמח אנשים אחרים. בסוף אני חושב שלכל ספורטאי אינדיבידואל, וגם אריאל, וגם אתה גיא, וגם אני ספורטאים לשעבר, יש גם את הנפש שלו ומה שהוא סוחב עליו, ואנחנו לא יכולים לדעת מה קורה שם, היא אישה נשואה, צעירה. יש שם חיים נוספים, ולפעמים, אגב, זה לא הקלאסיקה של לתת לספורט להשתלט לי על כל החיים, אלא לנהל את החיים שלי ביחד עם הספורט. ואתה יודע, והיתרון בגישה של סיני, שהיא יכולה לשחק עם זה. זאת אומרת, תקופה אחת ללחוץ קצת יותר, תקופה אחת פחות, בניגוד נגיד לפמקה. לפמקה מראה את עצמה יותר ויותר ויותר, וכל פעם שאתה מראה את עצמך, אתה לא יכול להראות את עצמך עם 2-3 שניות מהשיא שלך פחות. אתה חייב להראות את עצמך בצורה מאוד קונסיסטנסי. ואני חושב שיש פה הרבה אלמנטים. אני חושב שככל שנעזוב את סידני ופחות נרד לה לנשמה, זאת אומרת, גם הקהילת האתלטיקה העולמית, אולי זה קצת יגרום לה קצת לחזור יותר, אבל אני חושב שאולי גם המשחקים האולימפיים האלה פתאום יציתו אולי איזה משהו מחנה, איזה... אנחנו יכולים רק לקוות. כן, אנחנו מקווים, והאמת שזה פשוט כל פעם שהיא רצה, זה כיף. היא יכולה לרוץ עם מסוכות, כשאחרות בלי, עדיין תעלה לגמר, זה לא נתפס בכלל. וואלה, יש לי שאלה שהייתי רוצה להתקיל את שניכם. אם עכשיו הייתי שואל את שניכם, אריאל, אותך ואת גיא, מי האתלטית הכי גדולה, העבר, שהייתם יכולים להגיד שעשתה משהו אחר באתלטיקה העולמית? כאילו, מבחינת, אתה יודע, בזמנו, סינבאי ועמות, ולא יודע, ג'וינר קרסי, זיכרונה ל... שעברה לעולם הבא והייתה רצת 100 מדהימה וכו' וכו'. אני חושב שהתוצאה הזאת, 50-30 ו-400 פתוחות, זה משהו לא פרופורציונלי. אני לא יודע איך אנחנו מקבלים את זה. זה לא... אם הייתי עושה את זה בקורלציה לקפיצה לרוחק, הייתי מדבר פה על נתונים של 7-60, לא אריאל? משהו כזה. פחות או יותר, פחות או יותר. אני חושב ש... שוב, אנחנו מדברים פה על תוצאה אבסולוטית. ולאו דווקא להישג מדהים או על איזושהי ברור שהיא פורצת תקרות זכוכית כל פעם שהיא רצה כי היא שוברת צי העולם. לא, אני מדבר על התוצאה, אתה צודק. על התוצאה אבסולוטית. על כמות המדליות ועל ההישגים. תוצאה אבסולוטית, תוצאה אבסולוטית, אני חושב שאתה לחלוטין שם, היא שמה. היא ילדה, היא עדיין ילדה, יש לה לדעתי בכיף הוצאה כאולימפי לתת לנו, והיא שמה כבר ב-50-30, ברוב הנצוחות שזה בלתי נתפס, שזה באמת באמת מדהים, ואני חושב שכן, היא לגמרי שמה בטופ 3, אם לא טופ 5, טופ 5, אם לא טופ 3. עכשיו זה רק מחמם אותי לחכות ל-400 של האמריקאיות. 400 אמריקאי זה... תמשיך המצוחות הקצר?
לא, אנחנו נחתוך שנייה מהמשוכות, נחזור למשוכות, כי אנחנו חייבים לדבר לפני זה. זה היה אמור לפתוח כל פרק בעולם, אם לא סידני, ה-200. ריצת ה-200 לגברים. התחלנו לחשוד, אני חושב, כבר כשראינו את התמונות מהחדר הצוות, כשראינו פתאום שם את נועה ליילס עם מסכה, והתחלנו לתהות, רגע, מה קורה פה? הוא לא בדיוק הבן אדם הכי סתם להיזהר, לא להידבק. אם הוא עם מסכה, יש כאן משהו. הוא רפובליקני מפלורידה, מסכה לא כל כך מעניינת אותו. כן, הוא בא עם מסכה, עולה שם, עדיין נותן את השואו שלו כרגיל, כמובן, לפני הזינוק, וגם זינק לא רע, והתחיל טוב, והיה בסדר, היה בעניינים, ושוב, לא רע יחסית אליו, כן? כן. אבל זה לא היה נועה ליילס. ראיתם שזה לא היה הוא באמת, במיטבו, וטבוגו, נדבר עוד רגע על טבוגו, שעושה שם עבודה מבחינתו, עושה את הטוב ביותר שלו, תוצאה מדהימה גם, אבל ליילס אחרי זה כמובן, מי שעוד לא התעדכן, הוא עם קורונה, הוא גם הודע בזה, מה שנקרא, כתב כבר גם ברשתות, ואמר שהוא עם קורונה, ורץ, החליט לרוץ למרות זאת. אגב, זה משהו ש... שוב, אנחנו לא היינו יכולים לראות לפני כמה שנים, הרי... עשה גם תוצאה לא רע בכלל 19-70. שחולה בקורונה, כן? האמת, זה די מדהים, להיות 19-70 עם מדליית ארד עם קורונה. הוא היה כבר חיובי לפני יומיים, הוא החליט לקחת קצת לנוח, לשתות הרבה מים ולהיות בבידוד, ולרוץ בכל זאת. שוב, אין היום הגבלה, שאין שום דבר שמגביל אותו מלעשות את זה. הוא עשה את זה, ראינו מקרים כאלה גם בשחייה, ראינו את אדם פיטי מתגלה כחיובי לקורונה רגע אחרי שהוא זוכה במדליית כסף במאה הזה, עם תוצאה לא טובה. עכשיו אנחנו מבינים שהוא לא ירוץ בשלישים. אם נצלול קצת פנימה, לדעתי, לגבי הריצה שלו ואיך שהיא התנהלה, כי אתה ציינת את זה שהוא זינק לא רע, יצא מהקשת די טוב, והריצת 200 מטר היא כמובן סופר אנרובית, וסופר מהירה, וכמעט ואין לך פה איזושהי הסתבכות על מנגנונים אירובים כאלה ואחרים, אבל מן הסתם, ככל שאנחנו מתקרבים לסוף, אז האחוזים, כמובן שזה לא 0 או 1, וזה לא רק 100, וזה לא הכל או כלום, אבל האחוזים, ככל שאתה עובר את ה-120-150 מטר, זה אחוזים שהולכים ומתבססים יותר על מנגנונים אירובים, יותר על הולכה של דם ואוויר וכו' וכו' וכו'. ואנחנו יודעים שמחלת הקורונה פוגעת בראש ובראשונה בכל ההולכה הזאת ובכל הריאות, אז זה מה שנקרא, ראית שהוא נחנק יותר מבדרך כלל, וזה בדרך כלל... הוא לא הצליח לקום על הרגליים אחרי הריצה, וללכת בכוחות עצמו לחדר ההלבשה. הוא נאלץ לזקק לטיפול רפואי, בכיסא גלגלים לקחת אותו. זה ממש אגב נתן לי פלשבק לגמר אליפות העולם ב-2015 של 400 מטר של וייד בנקק. שפינו את וייד ונקינג בעלוקה. פינו את בעלוקה, כן. מסיבות אחרות. אני חושב שפתחת ואמרת נכון, שאמרת זה לא נועה ליילס. קודם כל זה באמת לא היה נועה ליילס, אבל זה בהחלט היה לציל את טובוגו, ובואו לא ניקח לילד את הטיל. זה ילד שעושה התקדמות אדירה ומדהימה, הוא סומן ככישרון עולה, וראינו את היכולות האלה מתקרבות ובאות. ספד את אימא שלו השנה. בחור בן 21 שמאבד את אמו בשנה של משחקים אולימפיים, אני לא יכול לתאר את זה אפילו, באמת זה כאב לב וזה שברון לב אדיר, והוא עושה את זה בצורה מדהימה ומתמודד את זה עם התניעות שלו, הוא אגב ההפך המוחלט מנועה ליילס בתצוגה שלו ובהצגה שלו. הוא כמעט לא חגג אגב גם בסיום, נתן איזה פרצוף רציני, קצת עשה זה, אבל בגדול זה לא חגג. ובואו נדבר על התוצאה, 19-45. וזה 19-45 שהוא כל העשרה מטרים האחרונים חוגג כבר. כן, וידיים על החזה לגמרי. אני חושב שהילד הזה מאוד מזכיר לי את יוסיין בולט, מאוד באלסטיקה של האגן שלו. איך האגן שלו מתופף קדימה בריצה ונמתח כמו איזה גומי כזה, זה משהו שאני לא רואה. וגם הכף רגל המדהימה שלו, באמת, יש לו נתונים ממש ממש מדהימים. אין לי ספק אגב שביום מוצלח של נועה ליילס ובכושר מוצלח, כנראה שנועה היה מנצח, נועה באמת פוטנציאל לשבירת שיא עולם,
אבל אני חושב שמה שנראה מלצילי טובוגו בשנים האחרונות, זה היום הפרומו של מה שהוא מסוגל לעשות. ובל נשכח, זה האיש שהפסיד. כיף לנו כצופי אתלטיקה, כיף לנו כצופי אתלטיקה, שאנחנו יודעים למה ליילס מסוגל, אנחנו יודעים, עכשיו אנחנו רואים למה טובוגו עוד הולך וגדל להיות, והשניים האלה במרחק הארוך יותר, ב-200 מטרים, לראות אותם הולכים והולכים ראש בראש, ובאמת, מי יודע, מקדמים את צי העולם אולי קרוב יותר אל 19 השניות, אנחנו רק נמשיך ליהנות מהזוג הזה, ולהזכירנו, עד לפני 3 שנים, היה לנו אחד שטובוגו היה ממש קרוב לאחד שלנו, לבלסינג שלנו, ותמיד אנחנו יכולים לחשוב מה היה קורה אם, ולאיפה אנחנו יכולים להגיע, ולאיפה אנחנו עוד נגיע, כי אני לחלוטין מאמין בבלסינג, בבלסינג שלנו, אבל אנחנו כרגע נהנו מההצגה שהייתה כולה טובוגו בריצת ה-200, פשוט מדהים. אין ספק, העננה הזאת היא תמיד מעטנו, אבל חשוב לזכור שאז בזמנו טובוגו הגיע אחרי אליפות העולם בבוגרים, והגיע, הוא אמר את זה בעצמו, הגעתי לשחק עם חבר'ה בני גילי. בריצת ה-100 מטר, ולא כן, רק... כן, הוא בא, וגם בריצת ה-100 מטר הוא שם חגג במטרים שלפני, והוא היה בטוח שזה מה שהוא הולך גם לעשות ב-200 מטר, הוא לא הבין מאיפה בלסינג בא, הוא לא ציפה לבלסינג, ובלסינג פשוט ניצל את ההזדמנות בצורה טובה יהירות, ביותר. את היהירות של טובוגו אז. לגמרי, לגמרי הניש אותו בעונש חיובי. נראה כאילו טובוגו למד, מרגיש כאילו טובוגו למד מזה. וכן, וגם בלסינג שלנו ילד מוכשר, ואם הוא ידע לחזור ליכולות האלה, אנחנו נראה אותו חוזר למחוזות מתחת 20 שניות, אין לי ספק בכלל. כן. ראינו את זה בעונת החורף, שהוא רץ מספר פעמים 20-60 באולם. אגב, שם הוא היה במרחק של 3 עשיריות מאריון נייטון, שזה רק מראה, אגב, על היכולות. משהו קרה בטרנספר לעונת הקיץ, אנחנו נצטרך להבין מה באמת קרה. אבל יש עוד דבר קטן שקשור לריצה הזאת, שאני לא רוצה לפספס. זה אחד מהאתלטים שאני הכי אוהב, וזה קני בדנאריק, שסיים במקום השני, סגן אלוף אולימפי בפעם השנייה, אגב, גם בטוקיו סיים במקום השני. אתלט מדהים. קונג פו בדנאריק, הילד המאומץ, שבדיוק השבוע קראתי איזו כתבה מעניינת על האמא המאמצת שלו, איך הוא עד גיל 4 עבר ממקום למקום עד שהוא נקלט אצלה, והוא הקדיש אגב את ההישגים שלו לכל הילדים המאומצים בעולם, שזה בעיניי כאילו באמת מרגש ומחמם את הלב, והסגנון ריצה שלו, היכולת של החלפת הרגליים, הוא לא מבזבז שנייה שם על הצד, איכשהו מסיים את הרמת הדרך, הוא מחליף ומחזיר את הרגל. הוא תמיד אגב יוצא ראשון מהקשת, אין על זה עוררים, מה שהבן אדם הזה יודע לעשות בקשת, אף אחד לא יודע לעשות. ואני חושב שזה הגיע לו לסיים במקום השני, אני נהניתי לראות אותו מסיים במקום השני, ואני חושב שגם הגורל קצת היטיב עם כולם, אני חושב שנייס ניצח את ה-100 מטר וזכה ליוקרה, ואני חושב שטובוגו קיבל מה שמגיע לו, ובאמת, אני חושב שכולם נהנים, נכון שאילייס היה רוצה לראות רצף של זהב, אבל בוא, כולם נהנים. בואו, ליילס רצה 3 זהב, הוא היה יכול לקחת כאן אחרי, 100 היה אמור להיות הכי קשה בין השלושה האלה. אבל אפרופו, עכשיו אחרי הסטייטמנט שלו, מה הסקוט שהאמריקאי הולך לעשות בשליחים? כן, לא, הוא אמר שהוא לא ירוץ בשליחים, קודם כל, ניילס, הוא כבר הודיע, הוא אמר, הם יוכלו להסתדר גם בלעדיי, אני בטוח, אני מאמין. יש להם מספיק רצים להעמיד 2 רביעיות ולנצח עם 2 הרביעיות. נכון, וראינו גם את ג'מייקה היום לא מעפילה לגמר, לראשונה מזה 20 שנה, וזה גם מראה עוד יותר את הדברים. הוא נהדר, והג'מייקנים, איך כתבתי לך, גיא, מי שלא מבשל בערב שישי, נשאר רעב בשבת. זה נכון, לגמרי. אבל זה נכון אגב למרבית הנבחרות האלה, למעט ג'י-בי טים הבריטים, ולמעט נגיד ההולנדים והאיטלקים שלקחו על עצמם את נושא השליחים מאוד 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 חזק אינטנסיבי, או הצרפתים ששנים אנחנו רואים אותם, שמוצאים מחנות מרוכזים, שהם ממש משקיעים השליחים, תראה, השליחים פוגע בספורטאים. בוא נדבר על זה, אני אומר את זה כמאמן שליחים, שליחים פוגע בספורטאים האינדיבידואליים. כדי לייצר קבוצה טובה, אתה צריך להתכנס כקבוצה. ברגע שאתה מתכנס כקבוצה, אתה מבטל את האימונים האישיים, את האימונים האינדיבידואליים. וזה משהו שהאמריקאים והג'מייקנים לא יודעים לעשות, כי הם סומכים על היכולות והכישרון שלהם. ובצדק, אגב, אם היה לי 4 רצים של 9-80, אני לא חושב שהיה לי בעיה להביא מדליית זהב
אליפות עולם או משהו כזה. ראיתם, אני לא יודע אם ראיתם את התמונה המפורסמת שהיום קריסטיאן קולמן העביר את המקל, אני חושב שזה היה קולמן, העביר את המקל בשתי ידיים לפרד קרלי, הצמיד לו את המקל. באמת, נו, זה פתטי, זה משהו שאנחנו לא אמורים לראות בבמות האלה. ודאי אני מיורשם. אבל כשאתה רץ בדיוק, כשיש לך ממוצע של 9.80, 9.90, פשוט לא משנה מה אתה תעשה כבר. רק אל תפיל את המקל. בדיוק, רק תגיע עם המקל לסוף. בדיוק, רק אל תפיל את המקל. לא כזה טריוויאלי שזה נוגע לאמריקאים. לא כזה טריוויאלי. בדיוק, בואו נתקדם, אבל... גרנט הלווי, אולי ייכנס לנו לשליחים שם. הנה, זה בדיוק הנושא הבא, ואגב, באמת לא, שימו לב לאמריקאים היום, זה יום מדהים שלהם, אחרי באמת קצת ימים לא כל כך טובים בבריכה, על מסלול האתלטיקה נותנים עבודה. זה לא חוכמה, אנחנו יודעים מה הם מסוגלים לעשות. גם בבריכה ידענו מה הם מסוגלים, והם פישלו משחה אחרי משחה, אז אתה יודע, זה לא... אז בואו נעבור ל-110 משוכות, שם באמת לא בניגוד לכל מיני מרוצים אחרים. אז הפתעות לא ראינו. לא ציפינו גם, לא ציפינו לקרב, ציפינו שזה יהיה one man show, זה אכן היה one man show. גרנט הלווי שנזכיר לפני 3 שנים בטוקיו, הוא גם היה פייבוריט הברור, הוא פספס את הזהב, פארצ'מנט, הנסל פארצ'מנט הג'מייקני לקח והדהים את כולנו. הפעם הוא לא נתן לזה לקרות, 12.99, הוא מנצח. ראיתי איפשהו נתון שזה ניצחון 18 רצוף שלו כשהוא מתייצב. זה לא מפתיע תראה, גם. גרנט עשה את מה שהוא עושה בדרך כלל. ברגע שמשלבים את גרנט הולווי עם מספר סיבובי ריצות, מבטלים את היכולות המדהימות שלו. ובואו נפרוט את זה ברמה המקצועית. אחת. קודם כל, המבנה האנתרופומטרי של גרנט הולווי הוא לפעמים גם פוגע בו. יש לו רגליים מאוד ארוכות, יש לו יכולת אלסטית להימתח בצורה יוצאת דופן. מה שקורה זה שבריצת המשוכות, אותם רצים כמו גרנט הולווי ודיירון רובלס, האגדי הקובני, ופסקל מרטינות לגארד הצרפתי, הגדולים האלה, ברגע שהם מתעייפים והתדירות שלהם יורדת, הם פשוט מתקרבים למשוכות הבאות, אז פשוט המעבר שלהם משתנק. אני חושב שכל פעם שאנחנו רואים את גרנט עושה מספר סיבובים, אנחנו רואים את אותה תמונה שהוא מדהים עד ששם המשוכות, ואז הוא ממש הולך ונגמר. אנחנו לא רואים את זה באולמות, כי באולמות אנחנו מדברים על 60 מטר משוכות, ולא על 110 מטרים, שזה עוד 50 מטרים. אבל אם אני מחזיר אתכם 12 שנה אחורה, ללונדון 2012, שהרי אסמרית ניצח את הריצה, ושלושה, ארבעה שבועות לאחר מכן, הוא התייצב על המסלול בבריסל. שם הוא קבע את שיא העולם. בריצת סולו אחת, הגוף הופרש, הגוף חד. אני עדיין מאמין שגרנט הולווי שווה שיא עולם, אבל לא בתנאים כאלה של תחרות, עם שלושה סבבים, חימומים וכאלה. זה רק משחק לרעתו. חיזוק למה שאמרת, חי, זה שבטריילס, בשנים האחרונות, במוקדמות רץ 12.81, היה הכי קרוב שיכול להיות לשיא העולם, ממש על הריצה הראשונה, וכולם היו באלם, ואמרו, אין מצב, עכשיו הוא שובר את השיא, ואמרתי, חברים, זה לא יקרה, העייפות שם משחקת תפקיד מאוד מאוד קשה במשוכות, הרבה מעבר לספרינט הרגיל, תקן אותי אם אני טועה, להיות טרי עצבית במשוכות קצר, זה הרבה יותר חשוב מלהיות טרי עצבית בריצת 100 מטר אפילו. הכל חייב להיות מדויק שם. בדיוק, מדויק, וזה משחק כמו שרנו, שכולנו אוהבים, אומר, תחרות משוכות זה לא תחרות מי רץ עם צעד יותר ארוך, אלא זה מי יותר תדיר, ומי... זה תחרות של רוט ושל פריקוונסי בין המשוכות, כי בסוף כולנו רצים פלוס מינוס צעד, אותו מספר צעדים. אז זה תחרות מי מחליף רגליים יותר מהר, ומי עובר את המשוכה יותר יעיל, ולזה צריך להיות מדויק ולהיות טרי עצבית. אבל אין ספק שהולווי הוא אתלט, קודם כל בגובה שלו משכמו ומעלה. פנומן. יש לו, בשביל המאזינים, צופים שלנו לסבר את האוזן, זה אתלט שיודע לרוץ הרבה יותר מהר מ-6.50 ב-60 מטר. הוא יודע לקפוץ לגובה, קפץ לגובה גם בעבר 2.16, קפץ הרבה מעבר ל-8 מטרים קפיצה לרוחק, רץ בריצת ספליט ב-4.400, מתחת ל-44 שניות. פשוט אתלט.
משתעשעים בכמה פודקאסטים שאני שומע, שכנראה שמתמקדים יותר בקרב רב, אומרים, עם חודש אימונים הוא ככל הנראה יעשה מעל 8,000 נקודות. זה קצת הגזמה, כי שמה... אני לא חושב שזה הגזמה, כי ברגע ש... את גרנט הולווי, ברגע שתלמד אותו לקפוץ במות, ואתה יכול ללמד אותו חודש לקפוץ במות, אני מאמין, קרוב ל-4 מטרים, עם תוצאות כאלה מדהימות, כמו שיש לו בכל הריצות, בקפיצות, הבן אדם הוא לא פרייר, הוא גדול, הוא חזק. כן, אריאל, אבל אנחנו יודעים שהסוד בקרב 10 הוא לא להיות מושלם באיזה מקצוע אחד או שניים, היכולת היא להתייצב מקצוע אחר מקצוע, ותחת העייפות והאינטנסיביות הזאת לייצר את האיכות של המקצועות. הוא משתעש, אנחנו רק משתעשים ברעיון הזה. בדמיון, לגמרי. בוא נגיד ככה, אם בגיל 12-13 היו לוקחים את הבחורצ'יק הזה ומחנכים אותו ל... לטן איבנטס, אז חד משמעית, היינו רואים פה איזה אשטון איטון כזה, כי על אותו קונספט אגב, אשטון איטון גם היה פנומן... גם, אבל חינכו אותו כשאבא שלך זה מייק הולווי האגדי, אמן באוניברסיטת פלורידה, אז כנראה שאתה תלך מהר מאוד לספריט. אתה לא יכול לברוח במקום אחר. במקום השני, דניאל רוברטס, עם ריצה לא הכי אסתטית אגב, פתיחה נהדרת, משוכה 4, הוא התרסק עם הרגל הנגרת על המשוכה, אגב, הוא זינק ממש מהר עם גרן, היא יכל לרוץ הרבה יותר טוב אגב, אבל אני חושב שהמדליית הכסף הגיעה לו בהחלט. אגב, על חודן של 3 אלפיות שנייה הוא זכה במדליית הכסף. לגמרי, עם גלגול יפה לאחר קאפ סיום, אבל באמת הוא גם בחור מוכשר, הוא היה לו עונה מצוינת, האמת לא שלישיית, כל השבעה רצים המדהימים שהיו ב-US Trials נהנו בתנאים מושלמים בריצת הגמר שם, עם תוצאות באמת מדהימות, אבל כן, זה המשחק, 110 מטרים ביצה קשוחה כשמדובר כבר על מספר סיבובים וכאלה, ואם אנחנו אפילו חוזרים אחורה לאליפות אירופה לנוער שהייתה בירושלים, אז אני זוכר את כל הלחשושים ביציע, מי הולך לנצח, האוסטרי אנזו דיזל אגב שהתחרה במשחקים אולימפיים בגיל 20, עכשיו ראינו אותו בריצת המוקדמות ובריצת הניחומים, נגד רסמוס ספיני, ואמרתי להם, חבר'ה, בגמר, באים עם עייפות, באים עם תשישות, ינצח האתלט שמסוגל לקחת את המשוכות איתו. ומה המשמעות? זה... יש טעויות, אתה פוגע במשוכות עם רגל נגררת, עם כף רגל נגררת, לפעמים רגל תוקפת, ככל שאתה יותר חזק וככל שאתה יותר אגרסיבי ויכול לספוג את המאמסות האלה, אז יש לך סיכוי ככה יותר להינצל ולעשות איזה ריסטארט חדש בריצה. כן. ואנזל פרשמנט, האלוף האולימפי. רק שמיני, וכן. אני רוצה לקחת את הפוקוס טיפה שנייה לאמריקאי השלישי, לפרדי קריטנדר. קריטנדר, כן, וואו. סיפור מגניב, סיפור משעשע אולי אפילו. נשנתי לאחור, שלך. הוא ידע לנצל את סיבוב הרפסאז' אולי בצורה הכי מדהימה. כולנו זוכרים באיך בסיבוב המוקדמות הוא רץ ממש בריצת ג'וגינג רק בשביל לסיים את הריצה על מנת לקבל ריצה נוספת בסיבוב הניחומים, כי הוא היה כל כך בטוח ביכולת שלו, דבר שהשתלם לו לבסוף. אחר כך ברעיונות איתו הוא אמר שהפיזיותרפיסט עם הצוות הרפואי היה לו איזושהי בעיה ברגל, חוסר אקטיבציה של השרירים, ולכן הם הלכו על משהו על ריצה מאוד מאוד כלילה על מנת לתת עוד יום להתאושש, ובאמת דבר שהציק אותו, זה איזשהו טריק שהאתלטים הגדולים צריכים עוד ללמוד להשתמש בו. יכול להיות שמדובר פה סיפור אמיתי, והוא פשוט פרץ פה סטארט-אפ, כאילו, זה פשוט רעיון מדהים, ואני לא זוכר מי רשם שם, אני חושב אם זה היה אחד החבר'ה מהפורומים, איך הבחור הקטרי ב-400 צוחות לא קם, ופשוט המשיך לרוץ על מעיין זה. פז, כן, כן. מעיין פז. על דקה 30, על 2 דקות, לא משנה, רק תסיים את הריצה, וסיבוב הניחומים, ייתן לך עוד ריצה. ואגב, הבחורצ'יק הזה הוא, אותו בחור שנפל, הוא בחור ממש מוכשר, בחור שירד מ-48 שניות העונה. אבל כן, פרדי קרטיגן, באמת, בין אם במתכוון או לא במתכוון, הוא העלה פה משהו. בכלל, אני חושב שזה דבר חדש, הדבר הזה של הרפסאז' ואנחנו נלמד עוד להכיר אותו, אבל בהתרשמות ראשונית, אני מת על זה, זה מגניב, זה נותן עוד הזדמנות,
גם לחבר'ה שבאים, זה כאילו, עוד פעם, חבר'ה שלא לא שווה, לא, לא יעלו, יש להם שתי ריצות לפחות, זה מדהים. חד משמעית, זה רק טוב, אבל אתה יודע, יש בזה קצת בעייתיות, כי נגיד ראיתי למשל בריצת 400 מטר, לא מעט שבילים ריקים וכו', צריך באמת לנסות לקחת את הרעיון הטוב הזה, אני באמת קורא לזה רעיון טוב, ועוד קצת לשכלל אותו, לראות איך אנחנו מוסיפים חיקים ש... זה המהדורה הראשונה של הדבר הזה, אני בטוח שאיגוד האתלטיקה העולמי יאמר לזכותו בשנים האחרונות, שהוא כל הזמן מקבל פידבקים מהשטח ולומד ומתאים את עצמו. כמו כל דבר יש לו פלוסים ומינוסים, ואני בטוח שהם ידעו לעשות את ההתאמות לעתיד, ובטוח שנראה את העדכונים כבר במהדורה השנה הבאה בטוקיו, באליפות העולם. לגמרי. גלשנו קצת, אבל אנחנו חייבים לדבר, אנחנו חייבים לתת לאריה לדבר כמובן, על הטלת כידון. וואו. כי אני... וואו. זה תפס אותי עם פה פעור. אני לא הבנתי, אני לא מכיר, את כל לא מכיר את כל המטילים. נדים ארשד, פקיסטני, מאיפה באת? כאילו, מפקיסטן באת, אבל מה זה הדבר הזה שאתה פתאום עושה? סי אולימפי, 92-97, משפר גם ב-2.4 מטר את הסי האולימפי, זה לא באיזה בהבלכה. מה קרה שם, אריאל? תנסה להסביר לי. רגע, לפני שאריאל מתחיל, סליחה, אני לא רוצה להישמע גזעני או משהו כזה, אבל אני, כשאני ראיתי את הבן אדם הזה בטלוויזיה, אני גם כמוך גיא, לא מתעניין, לא מכיר. אמרתי, אלוהים, מה זה? זרע המלאק, מה זה הדבר הזה? פשוט מוטנט, זה פשוט אדם גדול. כן. אטלט נהדר, ואני אגיד לכם ככה, סתם משהו שקופץ לי לעין, אנחנו רואים מקום ראשון פקיסטן, מקום שני הודו, ממש מזכיר לי את פקיסטן הודו, הפוליטיקה הגיעה גם לספורט. אבל היה להם חיבוק יפה שם בסוף. כן, שוב פעם אנחנו רואים מקצוע זריקה, הטלת כידון, מקצוע כל כך אירופאי, שוב פעם, בלי נציג אירופאי על הפודיום. מבחינתי זה הזוי ובלתי נתפס. נדים, הוא לראות אותו, את העוצמה שיש לו על הקרקע, אנחנו רואים שני מטילים, ששניהם על ראש הפודיום, מקום ראשון, מקום שני, שמטילים כל כך שונה. אבל זה היופי לדעתי בהטלת כידון, שאתה יכול לבוא מכל מיני מקומות. צ'ופרה, ההודי, האלוף הקודם, אטלט מאוד מאוד מהיר, מאוד מאוד זריז, מהירות יד מטורפת, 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 לעומת נדים, שהוא הרבה יותר כבד על הרצפה, אבל הוא יודע להעביר את הכוחות מהרצפה אל הכתף שלו לכידון, ולפגוע בכידון בצורה פנומנלית. הזוויות, אני מאוד מאוד אוהב את הסטטיסטיקות שאנחנו רואים, מקבלים על המסך ממש בלייב, נכון, בזמן הזוויות. ואנחנו רואים את הזוויות, ואנחנו רואים את המהירויות שהכידון עוזב את היד, שזה מטורף, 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 בהטלה שלו, הוא הטיל בזווית מושלמת לכידון של 32 מעלות, במהירות של 110 מטר, 110 כמש, שזה מהירות אסטרונומית להוציא משהו מהיד שלך במהירות הזאת, בדיוק הזה, כי אנחנו רואים שם איך כל חצי מעלה משנה אפילו מטרים שלמים. אריאל, יש משמעות לזווית שחרור שלו? הוא פשוט, הוא באמת ענק, נכון? הוא ממש גדול. יש, בכידון לעומת כדור ברזל, זה קצת פחות משמעותי הגובה, זה יותר משמעותי מוטת הידיים שלו. אתה מבין מה אני אומר? המוטת ידיים שהארוכה... זה הפלפה טובה יותר, כן. בדיוק, המוטת ידיים היא יותר משמעותית מאשר הגובה שחרור, כי הגובה בכדור ברזל זה הרבה יותר משמעותי, אבל עמותת ידיים זה יותר דומה לדיסקוס בקטע הזה. תשמע, אני חייב להתוודות, אני ראיתי את התחרות, אני קודם כל באמת נדמתי אמרתי, מה? מי זה? כאילו, את פטרס הגרנדי אני מכיר, ואת צ'ופרה כמובן. זה גורם לי להרגיש יותר טוב עם עצמי שאני אמרתי מי זה, אז אם גם אתה אמרת, זה בסדר. הוא מתחרה קובעים העולמיים, הוא מתחרה בדיימונד ליגים, אבל הוא תמיד אטלט אמצע הטבלה. אבל תקשיב, אני אמרתי, הייתה פה אחות של אשתי, ואני אומר לה, כן, אבל התפלק לו אחת, והנה, את רואה, 80, ואז הוא בא בהטלה האחרונה, ו... 91 עוד פעם. מה זה? וואו, איזה יכולות, זה התכנסות ליום, לרגע, זה... בצורה מדהימה, בצורה מדהימה, ומבחינתי... מטורף. יש מצב שזה מדליית זהב ראשונה לפקיסטן עבר? לא, אז אני בעצם, אתה רואה, אתה התפרץ לדלת פתוחה, עשיתי את הבדיקה הזו, כי גם אותי זה עניין.
הם לא זכו בזהב מאז 1992. באתלטיקה? לא באתלטיקה, בכלל. לא, לא, בכללי, אנחנו מדברים על משחקים, כן. במשחקים, כן, פקיסטן מאז 1992 לא עשו מדליה. וואו. תשמע, אתה בטח חוזר לפקיסטן וישר רץ לנשיאות. גיבור לאומי. לגמרי, יש עיר על שמך או משהו כזה, וואו, באמת. אבל זה באמת היה כיף לראות את זה, זה היה ממש... אגב, בסך הכל יש להם 4 מדליות זהב לאורך השנים במשחקים. עבר. כן. וואו, תשמע, בונה. האחרונה, אגב, סליחה שזה, זהב אחרונה ב-1984, בכלל אחרונה ב-92. לא נורמלי. בוא ניתן הגיעה קטנה על קפיצה לרוחק, עוד אמריקאית מדהימה. כן, אם כבר היינו באמריקאים, אז לך על זה. שתי אמריקאית קימות. איך אוהבת הכובע? אני קשה לי איתה, אני קשה לי איתה. טרה דייביס ואני הולכים אחורה 10 שנים. אם תרצה גיא, אני אשלח לך תמונה שלנו מאליפות העולם בקולומביה ב-2015. הכרנו שם, יש לנו תמונה ביחד אפילו, שם היא זכתה גם אלופת עולם. טרה דייביס, אתלטית מאוד פרובוקטיבית, יש לומר, מאוד אקסטרוורדית, יוצאת החוצה. אני אוהב אותה, אני אוהב אותה, היא עושה עניין, אני חושב שאתלטים שעושים עניין ומושכים תשומת לב, כמו נועה ליילס, לדעתי זה מושך, זה נותן צבע למסלול, זה נותן קצת איזשהו אקסטרה, אבל בואו קצת עליה מאחורה, הייתה אלופת עולם בזמנו, אתלטית שיודעת גם לרוץ משוכות נהדר, רצה בזמנו בקולג' בהייסקול משוכות נהדר נהדר, התחילה באוניברסיטת ג'ורג'יה, עברה לאוניברסיטת טקסס, לא סיימה את הלימודים שלה, עברה, חתמה חוזה מקצועני, אחרי שהיא זכתה באליפות המכללות עם 7-19, שקפצה 7-19, ואז עברה להתאמן בקבוצה מקצוענית באוניברסיטת ארקנסו, ושנה הבאה עוברת להתאמן יחד עם המאמן שלה, באוניברסיטת קנזס סטייט. היא מתאמנת לטראביס גפורד, שהיה בארקנסו, ועובר עכשיו להיות הייד קואוץ' בקנזס סטייט, ואימן את חבר שלנו, איתמר בסטקר. אז בסטקר... אני חייב להוסיף אגב על הבלתי נסבלת וכל זה סתם, זה הכי כמובן בהומור, אבל אני לא יודע אם אנשים ראו מי שהלכה לנשק ביציע, בעלה יחסית טרי לדעתי, זה הנטר וודהול. כן, אבל הם הרבה זמן ביחד. כן, אבל הם התחתנו נראה יחסית האחרונה. נכון. והוא גם אתלט, אתלט פרלימפי. רץ 400 נהדר. ויש לו גם 3 מדליות במשחקים הפרלימפיים, ב-200 וב-400, נכון? זוג מאוד יפה, אגב, אני חייב לציין. לגמרי, וזה סיפור מאוד יפה של שני אתלטים מככה דיסציפלינות שונות, והוא גם, יש לו איזשהו משפט שנחקק לי בראש לפחות, שהוא אומר שאמרו עליי שאני לא אוכל ללכת, אז למדתי לרוץ. שזה... לגמרי. מאוד יפה, אז כן, יש סיפור פה גם יפה מאחורי כל הדבר הזה. עוד משהו שאתם רוצים להגיד עליה, לפני שאנחנו נועלים? ניצלה תחרות פחות טובה של מלייקה מאמבו. כן, האלופה האולימפית היוצאת. כן, כן, לגמרי. מלייקה שם לא כל כך הסתדרה עם הפסילות זאריאל, בטח אתה תדע להגיד לנו קצת יותר. אני ראיתי שהיה לה לא מעט הרצות לא מדויקות שם. אנחנו יודעים שהיא פועל האחרונה הייתה פסועה וחולה. וחזרה ממש לאחרונה להתחרות. אבל אותי עוד מישהי שמשכה זה ג'זמין מור, אמריקאית שסוגרת את הפודיום, עוד מדליית ארד לג'זמין, ממש ממש ימים ספורים אחרי שזכתה במדליית ארד בקפיצה משולשת. אתלטית נהדרת, נהדרת, מדהימה, האמריקאית הראשונה שמעפילה למשחקים, גם ברוחק וגם במשולשת, האמריקאית הראשונה שזוכה במדליית אולימפית בקפיצה משולשת, ממשיכה פה במקצוע המשני שלה, היא מדלת ארד בקפיצה לרוחק, היא גם מגיעה... עם אישיים של מעל 15 ומעל 7. זה היה באולם, על במה, בגובה, בניו מקסיקו, ככה שכמו שדיברנו על כוכבית הזאת, אבל חשוב לציין את זה יחד עם זה. אבל שוב, אתלט נהדרת, גם מתאמנת באוניברסיטת פלורידה, הייתה שם סיימה את התואר, עושה פוסט-קוליג'ית שם, חבורה נהדרת שם, ואם אנחנו מדברים על הקבוצה הפוסט-קוליג'ית בפלורידה, ניתן כמה מילים על הקרב 7, על אנה הול, ועל נפי טיאם, ועל קיי-ג'י-טי, שהתחילו את הקרב, ובעצם משחקות ביניהן בהובלה.
נפיסת, מסיימות את היום הראשון כש-KJT על העליונה, כרגע היא מובילה, עם תחרות, האמת היא, אני מאוד מופתע, כי KJT, קטרינה ג'ונסון תומסון כמובן, לא הגיע טוב, התחילה את האליפות אירופה ברומא, ואחרי שני מקצועות פרשה, בגלל איזושהי, התעורר לה איזה כאב באכילס, שהיא נפצעה שם, כזכור לכולנו בטוקיו, וקראה את האכילס ועברה שיקום מאוד מאוד קשה, ואמרתי, אם היא תסיים בריאה את הקרב, זה יהיה בונוס. אבל כרגע לא רק שנראה שהיא בכיוון טוב, נראה שהיא בכיוון אפולה אפילו לנצח. עם יום באמת באמת טוב עבורה, מסיימת עם היד על העליונה כרגע, במקום השני נפיסת אותייה, מאלופה האולימפית גם מריו וגם מטוקיו, עם יום לא רע, משווה את השיא האישי שלה בכדור ברזל, והשאר הוא די סולידי עבורה, ואנה הול האמריקאית, אהובת ליבי הפייבוריטית שלי, מגיעה בשנתיים האחרונות אחרי, לא רק בשנים, מאז טוקיו, עם ניתוח בכף רגל, ואחר כך שני ניתוחים בברך. ואתה גם קצת כאב לב שם היום בקביצה לגובה, עם צ'ארי הוקינס. לא, אני אומר, לא היא, אמריקאית אחרת, צ'ארי הוקינס, שלא עברה גובה התחלתי, זאת אומרת, היה פה... נדבר שנייה עליה, אני אעבור לאחרות. אינה פתחה עם מסוכות, סביר עבורה, קפיצה לגובה, 3 סנטימטרים מהשיא האישי שלה, אחרי ניתוח ברך בברך המנטרת, שזה לא פשוט, וקופצת נהדר, כדור ברזל די טוב ו200 מטר, שנייה מהשיא שלה, ככה שזה לא טוב. כן, דרמה שקרתה לנו היום, אין, השלוש האלה הן די בטופ, נור וידץ הבלגית, ממש מיד אחרי אין העול, אבל היא פחות יודעת להגיב ביום השני, נור וידץ היא אתלטית יותר של אולמות, קצת סיפורים מעניינים שקראו לנו היום בקרב, שרי הוקינס, אתלטית נהדרת, יפהפייה, כוכבת טיק טוק, כוכבת אינסטגרם, מדברת המון על דימוי גוף ועל המנטליות ועל הצד הפסיכולוגי והמנטלי, וכנראה שיותר מדי דיבורים על הצד המנטלי גורמים לך להיות חולה בצד המנטלי. היא כל הזמן דיברה על כמה שהיא מתרגשת ומוכנה. והיא נכנסה טוב, אגב, 13-16 במאה מסוכות. פתחה נהדר. אממה, לא עברה גובה התחלתי, בקפיצה לגובה. וראית איך היא נשברת שם אחרי זה, היה את הסרטון שהיא ממש לא מצליחה להחזיק את עצמה, זה היה קורא הלב. אממה, ממשיכה את הקרב, ממשיכה להתחרות, בעיקר בשביל החוויה, בעיקר בשביל, לדעתי... מכבד את המעמד. בדיוק, לדעתי, תפרוש אחרי המשחקים, היא לא צעירה, היא בחורה בת 33, אולימפית בפעם הראשונה, יש לה הופעות, באליפויות עולם, באליפויות עולם באולמות, פעם ראשונה במשחקים האולימפיים. אתלט נהדרת, באמת באמת, אני גם מאוד אוהב את המודל שהיא משדרת לילדות צעירות ולאתלטיות צעירות וספורטאיות באופן כללי. ועוד אחת קטנה, אדריאנה סולק הפולניה. כרגע במקום השמיני, עוד אתלטית פנטסטית. אתה צריך להגיד האמא סולק. האמא הטריה. מה זה, לפני חצי שנה, נכון אריאל? מטורף. לפני מספר חודשים, אבל מי שעקב, קודם כל, לפני מספר חודשים, וכבר עכשיו... ילדה אחת לפני חצי, פברואר, פברואר היא ילדה, אנחנו באוגוסט. בדיוק, עם תוצאות קצת פחות טובות ממה שהיא רגילה אליהם, אבל בפרספקטיבה של הלידה, זה מדהים עבורי, אבל מי שעקב קצת ויודע, ראה כמה היא התאמנה. עוד כדי הרעיון. היא התאמנה גם בחדר לידה, לדעתי. בחדר לידה. אתה ראית אותה עושה כל מה שהיא יכולה, ריצות וקפיצות כמובן בלי לסכן את הבטן, וזריקות בלי לסכן את הבטן, ומשקולות ורצה, ועשתה המון המון פילאטיס, דבר שקודם כל גרם לה לשמור על טכניקה, ולהישאר בלופ הזה של האימונים, ולהישאר בכושר, ואז גם אפשר לה לחזור בקלות יותר. מדהימה, אין מה להגיד, סיפור באמת באמת מדהים. אני חושב שהיא שולחת מסר היום לכל הספורטאיות הצעירות, שאתה יודע, זה דילמה אגב, אתה, אפרופו שאלת... יאנה גם צעירה. לגמרי, אבל... חמש. אתה יודע, דיברנו על סידני אגב, אפרופו, אני בטוח שזה מעבר לפינה, ואם זה לא יקרה בשנה הבאה, לפני אליפות עולם בטוקיו, משהו כזה, מתישהו הרי תצטרך לעשות רגע סטופ כדי להקים משפחה, וזה באמת אישו אגב.
אבל הנה, זה מסר, אני עדיין פה, ואני עדיין בטופ. באמת, כאילו, בעיניי זה מסר מוגזם, זה מסר מוגזם, כל אחת שתושש בקצב שלה, חצי שנה זה נורא מהר, הרוב לא מצליחות, גם המקצועניות. לא, לא, אבל אני אומר... זאת אומרת, זה בואו, קודם, אגב, שלא יהיה פה, זה לא המודל, זה לא המודל, זה קיצוני. אני איתך, אבל אני אומר, זה מסר שהרעיון לא יערוץ לך את הקריירה, והרעיון לא יעצור אותך, זה משהו חשוב. לגמרי, בזה אני מסכים. זה משהו שלי לקח הרבה זמן להבין כגבר, שאישה פה עושה ויתורים ענקיים, והנה, זה באמת, אני נהניתי לראות את זה. הזדמנות טובה, לאחל מזל טוב לחי, שהפך לאבא. תודה רבה, תודה רבה. כן, כמו שאתם רואים את השקיות בעיניים, זה ממש טרי מהימים האחרונים. אין בעיניי דרך טובה יותר לסגור את הפרק מאשר ככה. מאשר לאחל לך שתישן גם הלילה ולא תקום יותר מדי. ובאמת סגרנו ערב מרתק, ערב עם המון המון דרמה, המון מדליות. שיאים האמריקאים חוגגים בערב הזה, אגב הם חוגגים גם כי נבחרת ארצות הברית בכדורסל מנצחת בסוף את סרביה אחרי שהיא חוזרת מפיגור דו ספרתי. אז יש לנו הרבה עניין במשחקים האלה. אני לא מאמין שזה עוד מעט נגמר, מתחיל לי כבר התחושה הזאת שאני הולך להתגעגע לזה עוד לפני שנגמר, אבל יש לנו עוד כמה ימים של תחרויות, יש לנו עוד מרתון שזה מאוד מעניין אותנו. אנחנו נהיה כאן ונמשיך בפרקים גם בימים הקרובים. אריאל אטיאס, תמיד תענוג. חי כהן, תודה שהצטרפת. אני גיא דר. כן. אתם מוזמנים להמשיך לעקוב. שוונג COIL כאן בכל הפלטפורמות, ואנחנו נשתמע גם בפרקים הבאים.